בוקר טוב, י"ז באדר א', יערות דבש, דרוש ט', דרוש נחמד, מה שדרש הגאון בקהילת קודש מצ, לכבוד המקום ולכבוד בית הכנסת אשר חידשו אותו. ותמורת שהיה הקירוי מקודם בנסרים ישנים מרוכבים, קירו מחדש בסיד וגפת, וליבנו כל בית הכנסת עד שפנים חדשות באו לכאן. וראה זה חדש שכבר היה לעולמים. זה היה בפרשת קורח. הלווים בני קורח, כאשר שררו על משמרתם, ענו ואמרו למנצח על הגיתית לבני קורח מזמור. ודרשו במדרש על הגיתית זה דוד, שדרך לאומות העולם כמו גת, ואמר, מה ידידות משכנותיך השם צבקות? עד יעלילו חסל. ולהבין מדרש הנעל, למה בחרו בני קורח בשיר הזה? לומר, מה ידידות משכן השם? וכי נחשפה וחלתה נפשם לחצר השם. ואמרו ליבי ובשרי ירננו אל אל חי. מה טיבו של זה? ויותר יש להבין מה כוונת הפסוק במשפט, גם ציפור מצאה בית. אשר נבוכו בו כל המפרשים ולא אמרו בו דבר ברור ונאות במכוון. אמנם מה שנראה לעניין קוטב דרוש זה בכבוד בית הכנסת. כי בעוונותינו הרבים בגלות המרה, לא נשאר לנו כי אם זה, אשר שם יזבחו בני ישראל זבחים להשם. ברוח נשברה וכל דממה דקה מגישי מנחה. והוא לזכר בימי עוניינו למקדש השם ויחל השם, אשר עוד ירחם השם עלינו לבנותו על תילו. ומערב הוא החסד מהשם, אשר השאיר לנו זאת, והיא כקוץ מכאיב וסילון בעיני השטן. עד שבלעם הרשע ביקש לבטלו ברוב כוחו בסתרא אחא, כאשר עשה בעוונותינו הרבים בשאר דברים. אבל השם הפר מחשבתו, כי אומרם, כולם חזרו, חוץ מבתי כנסיות ובתי מדרשות. וטעמו של דבר, למה באמת כל הברכות של בלעם חזרו חוץ מהדבר הזה? יובן בשנקדים מה שאמרו, איקה סבי בבבל. הגמרא מספרת ברכות, שאמרו שיש זקנים בבבל. ואז הגמרא אומרת שהמורה תמה, הרי כתוב למען ירבו ימיכם על האדמה כתיב. כיוון דאמרי לי, ברגע שאמרו לו דמקדמי ומחשכי לבי כנשתא, שמקדימים ובאים ומאחרים לבית הכנסת, אמר היינו דאני לו. ויש להבין למה בחר בזה יותר מכל מצוות ועבודת השם שעוסקים בני בבל. הלא אב השם כולם צדיקים. ומה מדייק? מקדמי ומחשכי לבית הכנסת. ולא סתם דאזלו לבית כנסת. מה עניין קדימה והחשכה? אמנם נראה שאמרו בראש מסכת ברכות, כל הסומך גאולה לתפילה אינו ניזוק כל היום. שואלת הגמרא, מספרת הגמרא, אמר דרב ברונה אדם גדול. הוא מסופר שרבונה שאמרו על ברונה, שאמרו עליו שהוא אדם גדול ושמח במצוות. זימנה חדה, שמח גאולה לתפילה ולא פסק חוכה. מפומי כל היום, לא פסק חיוך מפניו כל היום. וחתרו התוספות, ואם תאמר, הרי כל העולם סומכים גאולה לתפילה. אז מה החידוש, מה רבותא דרב ברונה? זה לא פסיק חוכה מפומה. ותרצו, זה פירושו כוותיקים, כלומר, לא סתם שהוא מצמיד גאולה לתפילה, אלא עושה את זה בתפילת ותיקים, שקורא קריאת שמע קודם הנץ החמה, ותפילה לאחר הנץ. ויקשו כל המפרשים, אם כוונת תוספות להקשות מרב ברונה, לא היה להם להעמיד דבריהם על אחדה סומך גאולה לתפילה, רק למטה, גבי רב ברונה. אז למה אתם מקשים את זה דווקא עכשיו? הייתם צריכים לקשות, זה למטה. ואם כוונת תוספות לקשות על זה שכל שמי שסומך שאינו ניזוק, הרי כולם סמוכים ואינם נקיים מנזיקים? אם כן, לא היה צריך לשאול מה רבותא דרב ברונה? רק היה צריך לשאול על זה שהגמרא אומרת, כל הסומך גאולה לתפילה לא ניזוק, מה פתאום? כל העולם סומך גאולה לתפילה. וגם למה יקשו דווקא על רב ברונה? מה רבותא דלא פסיק חוכה? ולא יקשו יותר. דאמרו זימנה חדה וסמיך גאולה לתפילה. וקשה, מסתובב רב ברונה פעם אחת סמך גאולה לתפילה, כל יום הוא היה סומך גאולה לתפילה. כי אבא רב ברונה חס וחלילה מפסיק בין גאולה לתפילה בשיחה בתלה וכדומה, מהפסקות אשר בעוונותינו הרבים רגילים בו המתפרצים. קיצור, זה גמרא מוזרה ושאלה מדהימה. אמנם נראה כוונת תוספות כך. דעל זה שאינו ניזוק כל היום, אין לפרש כפשוטו היזק הגוף בנזקים דשכיחה, אך יש לפרשו על נזקי נפש שאינו חוטא כל היום. כנראה מירושלמי, דמצווה גוררת מצווה ומגנה לבל יבוא חטא, לידי חטא.
וזהו הכוונה שאינו ניזוק כל היום. הדבר הזה מוכרח שהוא שבח לרב ברונה ששמח במצווה, זה לא פסק חוכה כל היום בגלל ששמח. ואם זה היה מגן וצינה לבד יקראו נזק, מה זה עניין מיוחד לרב ברונה לבד? זה עניין כל אדם טוב ורע שוגה ופתי כאשר יעשו דבר, אשר ימלטו בו כל היום, הרע ירוצו ולא יגעו לעשותו. ואילו היה דבר סגולי, להנושא שיהיה בטוח שלא יקראו ביומו מקראו פגע, ידעתי כי ידלגו עיוור ופיסח יחד לקנותו במחיר. אפס יהיו בטוחים מבלי כושל. ועד רבה, היינו רואים שהפחותים יותר מבני עלייה, אשר כל מבטחה וחפצם בהשם אינם חרדים משום דבר נזק, כי מהשם לא תצא רעה, וקידוש לבנה בכל חודש יוכיח, שזהירים במצווה זו יותר מכל המצוות, הועיל ונתפס באיזה סידור כתבו שיש ביטחון שלא ימותו באותו החודש. אמנם אם הכוונה, כמו שכתבתי, לא על נזקי ומקרי גוף, כי אם על ידו ימלט מחטא, אז זה לא ישמחו המוני העם, כי אם איש אשר לבבו שלם עם השם. וזהו תכלית חפצו, לעשות נחת רוח ליוצרו, לבל ילקט חלילה באבון, ויועל בכיסוף הקמי מלכה. ולכך רב ברונה הוא זה ששמח, לעוד שהוא מבני עלייה ואדם גדול ביראה. שלום, שלום.